אתם יושבים עכשיו בבית, ואנחנו נמצאים כאן בפורטוגל, בהשקה עולמית של אחד האופנועים הכי מעניינים שיש לשנה הזו להציע. ה-BMW S1000R. המסלול שאנחנו נמצאים פה זה פורטימאו, שזה אחד המסלולים היותר מוצלחים לבדוק בו את האופנוע הזה, שמכיל בעצם קצת מהכל. פניות עברות, סוויפרים מהירים, הולכת להיות לנו חוויה מאוד מאוד מעניינת. יחד, אני ואתם, נבדוק בדיוק מה יש לאופנוע הזה להציע. ו-3 כוח סוס יש לאופנוע הזה, עם משקל של קצת מעל 200 קילו. מבחינה טכנולוגית, ה-BMW הזה מצויד בבקרת משיכה שנקראת DTC, במערכת בלימה משולבת ABS, ובכל מה שהוא בעצם צריך בשביל להפוך אותו לכלי הכי קיצוני והכי מעניין בקטגוריה. יום שלם במחיצת ה-S1000R החדש של BMW, אפשר להגיד דבר אחד, יופי של אופנוע, מומלץ בחום, לא נשים עם לב חלש ולא לנסות את זה בבית. כתבה המלאה תוכלו לקרוא במיליון באוטו הקרוב באתר הבית שלנו www.autobike.co.il.